בוקר טוב חברים. הסרטון הזה התחיל בכלל באוטו, כשהייתי בפקק ואמרתי בוא נעשה סרטון. התחלתי להקליט, אבל ההקלטה הייתה כל כך גרועה שעשיתי את זה עכשיו שוב. בקיצור, אני רציתי לדבר על איזה עניין פילוסופי. אני רוצה לטעון, זה בעצם לא טענה שלי, אבל אני מציג את הטענה הזאת, ששאלות פילוסופיות גדולות ורבות, אולי כולן, בסך הכל עניין של משחקי מילים. ואני רוצה להמחיש את זה. ניקח 3 שאלות, 2, תלוי איך מסתכלים על זה, מאוד מפורסמות, ואני רוצה לטעון שזה בסך הכל משחק מילים. אוקיי, אז שאלה ראשונה היא שאלת הבחירה החופשית. רבים מהלומדים שהתוודעו קצת למדע ומבינים שלכל אירוע יש סיבה, מה שנקרא דטרמיניזם, סבורים שהדבר הזה סותר את הבחירה החופשית. האם כל אירוע שקורה בעולם, לרבות אירועים נפשיים שלנו, הם בעצם נגרמים סיבתית באופן מוחלט מהתנאים הקודמים בפיזיקה, הרי שאין בחירה חופשית. ומכאן נגררת שאלה נוספת לגבי האחריות המוסרית. הרי אם בן אדם רע הוא בעצם מוכרח לעשות את זה מטבעו, מאז שהוא נולד, ישנה שרשרת סיבתית של אירועים שהובילו אותו לבחירה הרעה, כיצד אפשר להאשים אותו? זה שאלה אחת של 2, הבחירה והאחריות המוסרית. ושאלה נוספת היא שאלת הספקנות. הרי לכאורה לכל דבר אפשר למצוא אפשרות שונה, לכל טענה, לכל האמנה אפשר להעלות טענת נגד, ככה שכל האמנה שלנו היא בעצם לא ודאית. אם כן, אין ודאות כלל. אלו 2 שאלות שמהלכות אימים אצל רבים מהלומדים. שאלת הספקנות גורמת לחוסר ודאיות, לתחושה של חוסר שליטה, ושאלת הבחירה גורמת לכך שכל המערך המוסרי, התפיסה העצמית שלנו כאנשים עצמאיים, אוטונומיים שבוחרים, מאוימת. והטענה שלי תהיה ש3 השאלות הללו הן בסך הכל אשליה, משחק מילים שאין מאחוריו דבר. כדי להראות את זה, אני קודם כל אקח את הטענות האלה ואני אקבל אותן. זאת אומרת, אני אקבל את זה שהטענה של אין בחירה חופשית היא נכונה, והטענה שאין ודאות היא נכונה, ואז אני אנסה לממש את זה, בעצם להבין מה זה אומר. זה אומר שהבחירות הרגילות שלנו בחיים, והוודאויות הרגילות שלנו בחיים, הן בעצם, שימו לב למילה הזאת, הן בעצם לא בחירה ולא ודאות. אבל כאשר אני מקבל את זה, אני אנסה לסווג מחדש את הדברים שיש לנו, ואני אטען שאפשר פשוט לחלק את זה ל3 מצבים. מצב ראשון, כפייה. בן אדם מצמיד לי אקדח לרקה, זה כפייה. מצב שני הוא בחירה לא חופשית, שזה כאשר בן אדם לא מצמיד לי אקדח לרקה. ומצב שלישי הוא בחירה חופשית, שאותו שואל טוען שהיא לא קיימת. אז לצורך העניין אני מקבל את זה. הבחירה מהסוג השלישי, להלן בחירה B, לא קיימת. אבל בחירה A, מהסוג הרגיל שבו לא כופים עליי ולא מצמידים לי אקדח לרקה, כן קיימת. וכן לגבי ספקנות. ספק רגיל שבו אנחנו לא יודעים מה קורה הוא סוג אחד. ודאות רגילה שאנחנו מכירים מהיום יום היא לא ודאות מוחלטת, שזה ודאות מסוג B, ואז בעצם נשארנו עם ודאות A. להלן 3 סוגים: כפייה, בחירה לא חופשית ובחירה חופשית שלא קיימת. וכן, ספק שכולנו יודעים, ודאות מסוג A שקיימת, וודאות מסוג B מוחלטת שלא קיימת. לכאורה, ברגע שאנחנו מסווגים את זה ל3 סוגים, פתרנו את הבעיה. אנחנו בעצם, מה שנקרא, נושכים את הקליה, מקבלים את הטענה של הספקן, של הדטרמיניסט, ואומרים נכון, אמנם אין ודאות מסוג B, ואין בחירה מסוג B, אבל יש ודאות מסוג A, ויש בחירה מסוג A. אוקיי, אז מה מפריע בעצם? למה שלא נוכל להמשיך את החיים באותה הצורה כמו שהתרגלנו? ופשוט להכתיר בקטר חדש את הוודאות עם התואר A. זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות. אז אחרי שחילקנו את הדברים ל3 סוגים, מה בעצם נשאר מהשאלה הפילוסופית? מה שנשאר זה המילים. הספקן והדטרמיניסט שואלים, כיצד אנו מעיזים לקרוא לוודאות ודאות, שבעצם זו לא ודאות? או כיצד אנחנו מעיזים להגיד שיש בחירה,
כאשר בעצם, שימו לב לתנועה, אין בחירה. אבל מה זה הבעצם הזה? איזושהי אשליה שמחכה איזה עצם איפשהו, והעצם הזה לא קורה, אבל זו אשליה, אין שום עצם בשום מקום. יש בסך הכל מצבי חיים, במילים שנועדו לשמש את המצבים האלה. וברגע שיש לנו ודאות מסוג A ובחירה מסוג A, אלו המילים המתאימות למצבים האלה, ובזה נגמר הסיפור. מה בעצם רוצה הפלפלן הזה עם האגודל שלו? מה הוא מחפש בעצם? אז הוא מחפש כלום. אבל יותר מכך, לא רק זה שהוא מחפש כלום, שזה דבר די ישן מבחינה פילוסופית, אלא שהוא אומר כלום. וזה כבר טענה יחסית חדשה. הספקן והדטרמיניסט רוצים להגיד לנו, שימו לב, יש לכם בחירה מסוג A וודאות מסוג A, אך לא ודאות מסוג B ולא בחירה מסוג B. מה הבעיה? שהקונספט הזה של ודאות מסוג B ושל בחירה מסוג B הוא קונספט שהוא לא קיים, אין לו שום הבנה וממילא שום משמעות. בעצם הספקן והדטרמיניסט לא יוכלו להצביע לנו על קונספט אפילו תיאורטי, היפותטי, של בחירה מסוג B וודאות מסוג B. אז מה בעצם אומרים פה? הם לוקחים מצב שכולנו יודעים מהיום יום, שימוש במילים מתאימות, ואומרים, אבל שימו לב, השימוש הזה הוא לא הקונספט ה-X, הוודאות B והבחירה B, שהוא לא. אבל מה זה הקונספט הזה? הקונספט הזה הוא קונספט שלא קיים. שימו לב, זה חשוב. הדטרמיניסט והספקן לא יוכלו להצביע על שום מצב עניינים תיאורטי אפילו תיאורטי שבו ודאות מסוג B או בחירה מסוג B תהיה נכונה. אז איזה מובן יש לשאלות שלהם? זה פשוט סתם לקחת קונספט שלא קיים, אפילו בתור תיאוריה, ולהקשות ולקבוע שהוא בעצם הדבר האמיתי. שימו לב, בעצם והאמת הוא הדבר האמיתי, ואז לתמוה מדוע אנחנו לא מוצאים את הקונספט הבלתי קיים הזה ביום יום. אבל איזה ערך יש לדבר הזה? בשביל מה כל הדבר הזה? סתם מילים ריקות. במקום זאת, הספקן והדטרמיניסט צריכים להבין שמילים נבראו ונועדו בשביל השימושים הרגילים. ולכן אין שום בעיה להשתמש במילים ודאות במובן של ודאות A, ובמילה בחירה במובן של בחירה מסוג A, ובזה נגמר הסיפור. והנה הפאנץ' לסיום. ברגע שאנחנו חוזרים להשתמש בוודאות מסוג A ובבחירה מסוג A, ואחרי שהבנו שוודאות מסוג B ובחירה מסוג B לא קיימות בכלל אפילו כקונספט, אז אין שום עניין להוסיף את ה-A, אפשר לצמצם אותה. למה להוסיף A שאמורה להבדיל בין A ל-B אם B לא קיים בכלל אפילו כקונספט? מה כן אפשר לעשות? פשוט להשתמש במילה ודאות ובמילה בחירה בדיוק כפי שהשתמשנו בה כל השנים. כך בעצם מתפטרים מהשאלות המציקות והמיותרות הללו שאין בהן ממש, הן בסך הכל מהלכות אימים על ידי הוצאת מילים משימושם היומיומי. המילה ודאות והמילה בחירה הוציאו אותה מהשימוש הרגיל למקום קונספטואלי שלא קיים בכלל, של ודאות B ובחירה B, ואז באים בטענות למה אנשים משתמשים במילים בצורה שהם נועדו.